עץ הרימון נתן לי השראה לשיר בשני קולות היום. יום, יום בלב, כל הזמן, בנתיב אחד, לא מסומן. יום, יום בלב, כל הזמן, יחד לבד, לך לעצמי נאמן, אוהב אותך לילה ואיתך מתעצב, אוהב אותך לילה ואיתך מתלהב, עד הלב, עד כאב, מקווה מתקרב. חילו רעדה ביום חמישי בעזרת השם 4:30 במפגש ניתוח יצירות שלנו אונליין לראשונה, שיר של מתי כספי, עדיין מחיר קורונה מיוחד, אז ירשמו ונשתמע, להתראות.